אני לא יכול להגיע בזמן, יש פקקים. כן. אז אמרו לו, ממש פקקים, אני באמצע פקק, הכל פה מסביבי פקוק. אמרו לו, מה הבעיה? אם אתה לא יכול להגיע מהר, כי אתה תקוע בתור פקק, אז... אז פשוט תעשה את זה, אז פשוט תצא מהפקק יותר מהר. מה, אז תגיע יותר מהר. אבל מה זה אומר כאילו? איך זה פתר את הבעיה? נכון, נכון שאם אני אצליח לצאת מהפקק יותר מהר, אז אני אגיע יותר מהר, אבל איך אני יכול לצאת יותר מהר? אני בפקק. מה זה, איזה עצה זה נתן? אחד אמר, תקשיב, תן לי עצה איך אני יכול לא לשקר. מה זה לא, תתחיל להגיד את האמת. אחד אמר, אני מפחד, מה לעשות? אמרתי לו, אז תהיה יותר אמיץ. איך זה פתר את הבעיה? אבל לעומת זאת, בשמש, זה כן פתר את הבעיה. מה ההבדל? אני חושב ש... כאילו פה אתה מנסה לפתור את הבעיה בבעיה עצמה. כאילו שהבעיה עצמה תפתור את ה... הבעיה עצמה תפתור את עצמה. הפתרון והבעיה הם חופפים. אתה אומר משהו נכון. אני לא רץ מהר. אני לא רץ מהר, אז... תקשיב, אתה אומר משהו נכון, אבל אתה לא מבין כל כך את מה שאתה אומר. אתה אומר שבדוגמאות שאני נתתי, זה בעצם נגיד את אותו דבר בדיוק. הדוגמה שאתה נתת זה לא בדיוק אותו דבר. אני אסביר לך את מהות ההבדל. תראה, אם מישהו אומר לרופא שאני יוצא לשמש כואב לי עיניים, הרופא אומר לו, מה אתה רוצה? שלא יחב לך עיניים. אז הרופא אומר לו, אוקיי, אז אל תצא לשמש. זאת אומרת, ואז אם לא תצא לשמש, אז באמת הושגה המטרה של שלא יחבו לך עיניים. כי לא לצאת לשמש זה אפשרי, הקיום שלו לא תלוי בזה שלא יחבו לך עיניים. אתה, האם אתה צריך שלא יחבו לך עיניים כדי לא לצאת לשמש? לא. תמיד תבדל, יפה, בדיוק. אחד אומר, כואב לי עיניים. אחד אומר, כואב לי עיניים, שאני יוצא לשמש. אמר לו, רופא, אז אל תצא לשמש. כי אתה עדיין יכול, כי אתה יכול לא לצאת לשמש, למרות שלא כואבות לך עיניים. אבל אם נגיד, אתה בא למישהו ואומר לו, תקשיב, אני רוצה להיות אמיץ, אז הוא אומר לך, אל תפחד. למה זה לא תשובה? כי כדי לא לפחד, אני צריך להיות אמיץ. או, אבל אני רוצה להיות אמיץ, אז אל תפחד. אבל שלא לפחד, אני צריך להיות אמיץ. זאת אומרת, אני לא יכול לבצע את התשובה בלי להשיג את מה שרצית, מה שחסר לי מלכתחילה. אתה עבדת את ההבדל. מה הבנת? שמה... וכמו שמישהו נמצא בתוך כלא, הוא אומר, אני רוצה לצאת, אז אומרים לו, אין בעיה, תצא מהבור, תזרוק לעצמך חבלים, אז תוכל לצאת החוצה. אבל איך אני יכול לצאת? נכון שאם אני... מה הבעיה? תיקח חבל, זרוק פנימה, אז תוכל לצאת. הוא אומר, כן, אבל בשביל לזרוק את החבל, צריך להיות בחוץ. אתה מבין את ההבדל? כן, כן. מה אתה מבין? לעומת זאת, ברופא עם העיניים, אתה לא צריך שלא יחוו לך העיניים בשביל לא לצאת לשמש. אז התשובה כן טובה. כן. אבל אם נגיד מישהו אומר, אני לא יכול לקרוא, אני לא יודע איפה שמתי את המשקפיים. אז אומרים לו, אז מה הבעיה? אז תחפש את המשקפיים. אז אומרים לו, תכתוב פתק שיהיה כתוב איפה שמת את המשקפיים. הוא אומר, אבל אני לא יכול לקרוא את הפתק בלי המשקפיים. אז מה עשינו בזה? אתה מכיר את הסיפור הזה? על הוא שלא ידע איפה הוא, הוא שלא היה לו, שהיה פרופסור מפוזר. אז הוא היה, נגיד, לא זוכר איפה הוא שם את הדברים. אז הוא רשם פתק כדי לזכור בבוקר, אבל הוא לא זוכר איפה הוא שם את הפתק. אתה מבין? זאת הייתה הבעיה. זאת אומרת, אתה לא יכול להשיג את התות... כאילו, אומר לך, תשיג משהו באמצעות משהו שאתה לא יכול... באמצעות משהו שאתה תוכל ליישם אותו רק כבר עשית את המטרה שלך. אתה אומר, כן, אבל אם אני בשביל להיות אמיץ, מה אתה אומר? אני רוצה להיות אמיץ. אז אל תפחד. אוקיי, לא אפחד. רגע, אבל שלא לפחד, אני צריך להיות אמיץ. אבל אם אני כבר יכול להיות אמיץ, אז אני כבר לא צריך את העצה שלך, אז מה אמרת פה? נכון? כן.
ואז מה, אז מה הבנת? תסביר מה הבנת. מה שהבנתי, שבפתרון, בבעיה הזאת, הפתרון הוא כרוך. העצה של הפתרון נקלויה בזה שאני, שיהיה לי את, שלא יהיה לי את החסר. נכון. שלא יהיה לי את הבעיה. הרי באתי בגלל הבעיה, אז מה, אתה מציע לי פתרון ש... פתרון שתלוי בזה שלא יהיה לי בעיה. אבל קודם כל תוצאתי מהבעיה. נכון, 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 נכון. יפה, אז מה חזרה השאלה? אז איזה שאלה אנחנו עכשיו? אז איך רבי, אז מה זה רבי נחמן יהיה אצלנו בכלל? כן. עכשיו, ברבי נחמן זה לפעמים אפילו עוד יותר שקוף. כי רבי נחמן אומר לך, אם אתה רוצה להגיע לאמת, תגיע על ידי שמחה. אז במקום אחר רבי נחמן אומר, ואיך תגיע לשמחה על ידי אמת. ומי שאין לו שמחה אין לו אמת, מי שאין לו אמת אין לו שמחה, ואם אתה רוצה שמחה תגיע לאמת, אם אתה רוצה אמת תהיה שמח. אתה אומר, אבל איך אני יכול להגיע לשמחה? אם בעצם מי שאני צריך עוד ישמת, מי שלא תשמת, אני צריך עוד בשמחה, אז איך מה נעשה? בדרך אגב, רבי נחמן עצמו כבר על, דיבר על הנושא הזה הספציפי, הוא אמר, יש דברים שתלויים אחד בשני. ושדבר תלוי בדבר, ושהבעיה היא, ושאתה לא יכול להשיג את הדבר הזה בלי להשיג את הדבר הזה, אבל הבעיה שגם בשביל להשיג את הדבר הזה, אתה צריך את הדבר השני. והוא אומר, והבעיה היא שלא יודעים איפה נקודת ההתחלה בעצם. אז מה הראשון? הוא עצמו שאל את השאלה הזאת. הוא לא נתן את התשובה, הוא שאל את השאלה. עכשיו אני שואל אותך, כן. אז מה הולך פה? בשביל מה הוא כתב את הספר? אז מה עשינו? בשביל מה לכתוב ספר? ועוד איך הספר הזה עזר לי בכלל? אם בספר הזה לא כתוב שום עצה, אז איך בסוף זה עזר לי? אתה הבנת את השאלה? כן, זה כמו, זה כמו, נגיד אם אתה רוצה שהקיר יזוז, תגיד לו קיר זוז. ואם זה לא עוזר לך והוא לא זז, תגיד לו קיר זוז. ואם תעשה את זה מספיק פעמים הוא יזוז, איך זה יכול להיות? אבל אם זה לא עבד פעם ראשונה, זה יעבוד פעם שנייה. אם רבי נחמן בעצם, בהיגיון, הוא לא נתן שום עצה. כי מה העצה שלו אומרת לך? אתה רוצה להיות אמיתי, אז אל תשקר, או כל מיני דברים כאלה, כאילו זה לא אומר כלום העצות האלה. מה הן אומרות בעצם? אז קודם כל, מה הוא אמר? או מה, או איך זה עזר לי לפחות, נגיד, איך יכול להיות? ואני אומר לך, כן, תקרא וזה וזה עזור לך, איך זה יכול להיות? מה אני חושב? כן. מה שאמרתי קודם. שמה? ברמה של צורות זה עוזר, לא ברמה של צורות. אבל איך זה יכול לעזור? אבל איך זה יכול לעזור? אבל איך זה יכול לעזור? האם זה הגיוני לומר למישהו, אם אתה רוצה לא לפחד, אז תהיה יותר אמיץ, אז תהיה פחות פחדן? מה זה עוזר? אבל באמת אם לא קוראים להגיד כל מיני עצות. אם אני אחשוב ש... דוגמה, אני אומר, אם אני אחשוב שכל העצות זה לא עוזרות שום דבר, אז גם טוב. עוד פעם? לא, אבל השאלה היא, מי שרואה את הצורות של זה... איך זה עזר לו, אבל? יש לי שאלה, רגע, יש לי שאלה. אם אני רואה את הצורה הזה, כן מחולק? כן, אני יכול לחשוב... אם אתה טיפש, כן. אתה אומר, כן, שאלה, אם אני אהיה יותר שמח, אני בסוף אזכה להגיע לדרגת אמת. אבל אתה אומר, טוב, איך אני יכול להיות יותר שמח? אני צריך להיות אמת. אז מה עשינו? בוא נלך מקרה אחר. מה בן אדם? אומר לך, תקשיב, אני רוצה להיות יותר שמח. אתה אומר, אין בעיה, תהיה איש אמת, ואז זה יהפוך אותך להיות יותר שמח. אז הוא אומר לך, ואיך אני יכול להיות איש אמת? אז אתה אומר, תראה, אם תהיה יותר שמח, זה יהפוך אותך להיות איש אמת. האם זה נראה לך הגיוני שתיתן לבן אדם כזה תשובה? אז מה נתת לו? אז מה עזרת לי? אז מה נתת לי? איזה עצה נתת לי פה? אני מנסה להראות לך את האבסורד של העצות. העצות לא אומרות כלום. זה כמו להגיד, מישהו אומר, אני רוצה להיות מסוגל לעוף מהגג כמו סופרמן. אין בעיה, מה שאתה צריך לעשות זה לעלות לגג, להיות סופרמן, אז תוכל לעוף כמו סופרמן. מה עזרת לי בזה? איך, מה הוספת אינפורמציה? איזה אינפורמציה הוספת פה? הרי לא אמרת כלום בעצם, לא נתת שום עצה. אז מה השאלה? אז מה רבי נחמן עשה ספר שלם? וכי רבי נחמן היה טיפש, הוא נוכל,
והשאלה היותר עמוקה, זה לא אמר רבי נחמן, השאלה היותר עמוקה זה מה, אז בעצם מה ההצעה? אז מה ההצעה בסוף? אז מה לעשות? הרי כל מה שאומר לך זה בוא תאמר לי, טוב, אז איך אני יכול להיות יותר מאושר? פשוט אל תראה חסרונות. איך אל תראה חסרונות? תהיה יותר מאושר. אז מה ההצעה? אז מה לעשות בסוף? עכשיו, מה לעשות? איפה מתחילים? הרי בשביל להתחיל, אני צריך את ההצעה השנייה, לגיל השני. נגיד שאני אומר לך, תתחיל להטיל ספק. אתה אומר, אבל למה אני מטיל ספק? לא, אוקיי, תטיל ספק. אבל למה אני לא מטיל ספק? כי אני מפחד. טוב, איך אני נפטר מהפחד? זה שאני אטיל ספק. אבל אני מפחד להטיל ספק. לופ. אתה נגיד, בא אליי, אומר לי, יש לך פחד. אני אומר לך, אתה רוצה פחד? אתה רוצה, תטיל ספק. פס לא לך פחד. ואז אתה אומר, טוב, אבל אני מפחד להטיל ספק. אז מה אתה רוצה לפתור קודם? את זה שאתה מפחד להטיל ספק או את הפחד השני? מה עשינו בזה? זה אותו דבר. זה כמו להגיד לך, אם אתה רוצה לא לפחד, אז אל תפחד. אותו דבר. מה אתה חושב? מה יש פה מאחורה? מה מהות השאלה הזאת? מה בעצם המהות של הדבר? יש פה מהות בכלל בסיפור הזה, בשיחה הזאת, יש מהות לשיחה הזאת, אוקיי. אני יכול להגיד את המהות שאני חושב עליה? כן, מה אתה חושב? תדבר. המהות שאני חושב עליה, כאילו... אם אמנת האמת לא יבין, כאילו אני רוצה להגיד את האמת, אז איך אני יכול להגיד את האמת? לא, אז אתה יכול להגיד את האמת האובייקטיבית. אובייקטיבית, כן. האמת זה אובייקטיבית. לא, זה דומה לשאלה הזאת. זה כמו שמישהו אומר, אני רוצה להבין מה האמת האובייקטיבית. אז אומרים, אז תהיה אובייקטיבי, ואז תבין מה האמת האובייקטיבית. איך אני יכול להיות אובייקטיבי? אתה יכול להיות אובייקטיבי? אני יודע שלא תהיה סובייקטיבי. טוב, אז בוא אני אסביר לך מה קורה פה, תקשיב. קודם כל בעיקרון, אם היה לך יותר שכל, לא היה לך קושייה רק על רבי נחמן. כי אם היה לך יותר שכל, היית מבין בעצם שלא שהעצות של רבי נחמן לא אומרות כלום, ששום עצה לא אומרת שום דבר. שום עצה בשום נושא בעולם. כי כל דבר, אפילו ההוא ש... נגיד לדוגמה, נגיד שמישהו בא לרופא, אומר לו, אתה יודע, כואבות לי העיניים בשמש. אז הרופא אומר לו, אז אל תצא לשמש. גם זה לא עצה. למה זה לא עצה? לכאורה, זה עצה. הנה, אתה לא עצה. אבל למה זה לא באמת עצה? כי אם אתה תסתכל לעומק, הוא אמר לו, דוקטור, שאני בשמש, כואבות לי עיניים. אז מה אם כואבות לך עיניים? אז מה אם כואבות לי... ואם הרופא אמר לו, אז מה אם כואבות לך עיניים? אמר לו, כן, אבל רע לי מזה שכואבות לי עיניים. אז מה הרופא אמר לו? אז אל תצא לשמש. אבל אז גם רע לך מזה שאתה לא יוצא לשמש. זאת אומרת, אם אתה מסתכל רק על הצורה הריצונית, אופם, זה לא, עדיין זה לא אותו דבר, כי, זה, כי פה זה יותר שקוף שזה אותו דבר, פה זה כאילו נראה שני דברים שונים. תראה, מה אמר לו? אמרו, תראה, אני כואבות לעיניים מהשמש. שאני כל בוקר יוצא לשמש, נשום אוויר, כואבות לעיניים מהשמש. אמרו, אז אל תצא לשמש, נגיד. עכשיו, אז לכאורה, נתן לו תשובה, אמרו, אל תצא לשמש. אתה יכול לצאת לשמש, אבל אם אתה מסתכל על המהות, הוא בעצם אמר לרופא, תקשיב, יש לי חיסרון. אז מה אמרו, אתה יודע איך לפתור את החיסרון הזה? לך לחיסרון השני. משל, למה הדבר דומה? לאחד שאמר, יש לי חדר, בחדר יש ציפור, יש שתי חלונות. אחד החלון תשבר, מה לעשות כדי שהציפור לא תברח מהחלון? אמרו לו, קח את החלון, נכון שיש לך בחדר חלון אחד שלם, קח את החלון הזה, שים איפה שהחלון שבור. זה העצה. עכשיו אם אתה תהיה יותר חכם, אתה תבין שכל העצות הם כאלה. כל העצות הם כאלה, כי בעצם אתה רק עובר מחיסרון לחיסרון. אחד אומר, רע לי מזה שאני נראה לא טוב, שאני שמן. אומרים לו, מה לעשות? תעשה דיאטה. אחד לא מבין את זה גם שהוא עושה דיאטה, אז אומרים לו, טוב, אז תעשה ככה. אבל רע לי מזה שהוא עושה ככה, תעשה ככה. אתה כל הזמן רודף סביב הזה למה לעצמך, ואתה אף פעם לא יוצא מזה. אז מה אמרת לי בעצם? לא אמרת לי כלום. אתה הבנת? אלא מה? שאתה לא מסתכל מספיק על המהות, אתה אומר, תראה, להגיד למישהו, אם אתה לא רוצה להיות שמן, תאכל פחות, זה תשובה. אבל להגיד למישהו, אם אתה לא רוצה להיות שמן, אז אל תהיה שמן, זה לא תשובה. נכון? אבל להגיד למישהו, אם אתה לא רוצה להיות שמן, אז אל תהיה שמן, זה בדיוק כמו להגיד למישהו, אם אתה לא רוצה להיות שמן, אז תאכל פחות. למה? כי מצד הצורה החיצונית זה שונה. להגיד למישהו, אם אתה רוצה להיות שמן, אז אל תהיה שמן, זה לא אומר כלום. קשה לך לעשות דיאטה? אז תעשה דיאטה למרות שקשה לך.
מה, לא מסוגל, אז תהיה מסוגל. איך אני אהיה מסוגל? אמרתי שאני לא מסוגל, איזה עצה הוספת לי? עכשיו, אבל לעומת זאת, אתה אומר כן, אבל אם מישהו אומר אני שמן, אתה עושה דיאטה, זה עצה. אם אתה מסתכל על המהות, שאומר אני שמן, הוא בעצם אומר יש לי חיסרון. איפה פתרת את החיסרון בזה שעשית דיאטה? עכשיו, סך הכל עברת חיסרון. עכשיו תראה, מה האמת בסיפור הזה? מה האמת בסיפור הזה? האמת היא שהמטרה של הספר ליקוטי מוהר"ן, או המטרה, כי אותו דבר, גם אם אתה תקרא את הספרים שלי, זה גם די דומה לזה. זה די דומה לזה בסופו של דבר. כי בהיבט מסוים, גם מה שאני אומר, אומרים, אז הוא לא אומר כלום, נגיד. למרות שאצלי, קצת יותר קשה לטעון את הטענה הזאת. למה עליי קצת יותר קשה לטעון את הטענה הזאת מעל רבי נחמן? על רבי נחמן, מי שיבין, תראה, אם אתה לוקח את הספר שלי, אתה לוקח ספר של רבי נחמן. איזה ספר יותר קל להגיד שהספר הזה לא אומר כלום? אז יש פה שתי נקודות מבט. מנקודת מבט מסוימת אתה יכול להגיד, הספר של אליעד לא אומר כלום. למה הספר של אליעד לא אומר כלום? אליעד לא אמר מה לעשות, הוא רק הסביר לך הסברים. אומרת את רבי נחמן, לפחות אמר מה לעשות, אמר תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה. מצד שני, ואז לכאורה, הספר של רבי נחמן הוא ספר יותר מעשי, אז הוא אומר לך מה לעשות. הספר של אליעד לא אומר כלום, אז מה עשינו? לעומת זאת, אם אתה מסתכל בכיוון אחר, אז אתה יכול להגיד, הספר של רבי נחמן לא אומר כלום, כי מה הוא אומר לך, איך תשיג את זה על ידי זה, איך תשיג את זה על ידי זה, אבל זה אותו דבר, אני לא יכול להשיג שום דבר. לעומת זאת, הספר של אליעד כן אומר משהו. למה הספר שלי כן אומר משהו? כי אני מציב לך מטרה אחרת. אני אומר לך, אתה יודע מה המטרה? המטרה היא לא לעשות, המטרה היא להבין. אם נאמר שהמטרה היא לעשות, אז הספר שלי אומר פחות, הספר של רבי נחמן אומר יותר, נניח, אני אומר בתפיסה. אם נאמר שהמטרה היא להבין, אז הספר של רבי נחמן אומר פחות, הספר שלי אומר יותר. כי אני אומר, אני לא אומר לך מה לעשות, אני אומר לך כתבים. עכשיו, אני אומר לך, שבסופו של דבר הפתרון, הוא לא בזה שלא תשקר על ידי שתגיד את האמת. הפתרון הוא בזה שתבין שלשקר ולא לראות את הדברים כפי שהם זה אותו דבר. עוד פעם, מסתכל. כשמישהו בא לרבי נחמן אומר לו, רבי, אני רוצה להיות שמח, אז רבי נחמן אומר לו, תצמד לאמת. מה שרבי נחמן בעצם ניסה לומר לו, זה לומר לו, תדע לך ששמחה ואמת זה אותו דבר. הוא לא, כאילו, הוא לא ניסה להגיד לו, אתה יודע, שמחה ואמת זה שני דברים שונים, אתה רוצה לשמח, תגיד את האמת. זה לא האמת. המטרה פה היא לא שתעשה משהו, המטרה היא שתבין משהו. אם אתה תבין ששמחה ואמת זה אותו דבר, נניח, מי אמר שזה נכון, אבל נניח שתבין ששמחה ואמת זה אותו דבר, ותבין ששקר ועצמות זה אותו דבר, עצם ההבנה עצמה שחררה אותך. אלא מה? שאם מישהו היה בא לרבי נחמן, אומר לו, רבי, אני רוצה להיות יותר שמח. רבי נחמן אומר לו, אוקיי, אני אסביר לך מה זה שמחה. שמחה זה כאשר ככה וככה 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 וככה, אז הוא היה אומר לו, הבנתי, אבל איך להיות שמח? עכשיו, מה פה לא נכון? כי אם באמת הבנת, זה כבר היה מוציא אותך מהשאלה איך להיות שמח. עוד פעם, אם רבי נחמן נגיד מישהו הבא אליו, אמר לו, אני רוצה להיות שמח. רבי נחמן אומר לו, תקשיב, אתה רוצה להיות שמח? מה שאתה צריך לעשות, זה להבין מהי שמחה. ואם תבין מהי שמחה, עד השורש, זה עצמו ימלא לך את החיסרון של השמחה. אז רבי נחמן מתחיל להסביר לו מה זה שמחה, וששמחה זה כאשר המחויב הופך לאפשרי, ושזה על ידי אמת, ואמת מוחלטת, אמת יחסית, וזה וזה. הוא אמר לו, וואלה, הרצאה יפה, אבל לא הבנתי מה אני צריך לעשות כדי להיות שמח. עכשיו, למה הוא אומר, הבנתי, אבל אני לא יודע מה צריך לעשות? כי הוא לא הבין, כי אם הוא מבין, אז גם לא עלות השאלה איך להיות שמח. כי הוא מבין שאין הבדל בין יש להם וכו' וכו'. עכשיו, לכן רבי נחמן אמר לו, מה אתה רוצה? אתה רוצה להיות שמח? איפה אתה נמצא? בצורה או במהות? בצורה. מה אתה רוצה להיות שמח? אין בעיה, תצמד לאמת. והוא לא מבין שזה אותו דבר. אז הוא אומר, אז זה כאילו כמו להגיד לו, אם אתה רוצה להיות שמח, אז תהיה שמח. זה כאילו זה אותו דבר בעצם. עכשיו, ומה המטרה? שכשהוא, מישהו, עכשיו, אם רבי נחמן נגיד לו, אם אתה רוצה להיות שמח, אז תהיה שמח. אז הוא בעצם אמר, או זה לא נראה שהוא אמר לו בזה משהו, אומר, כן, אבל איך אני אהיה שמח? אז רבי נחמן לקח את תהיה שמח, והלביש אותו בלבוש אחר של תגיד את האמת. אתה רוצה להיות שמח? אז במקום להגיד לו, אז תהיה שמח, הוא אמר לו, אז תגיד את האמת. שזה אותו דבר, זה אותו דבר בדיוק. מה הייתה המטרה של הדבר? המטרה, יש פה כמה מטרות. מטרה ראשונה היא לגרום לך להתבונן בדבר.
שעל ידי שאתה תרצה להגיד את האמת, ואז אתה תחקור מה זה אמת, ותחקור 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 ותחקור, ואז בסופו של דבר, זה לא יהפוך אותך להיות שמח, זה פשוט יוציא אותך מהלופ של הרוצה להיות שמח הזה. זאת אומרת שכל העצות, זאת אומרת שרבי נחמן הציג את זה בצורה של סיבה ומסובב, לא בגלל שבאמת זה סיבה ומסובב, אלא בגלל שבתפיסה של הבנה בסיבה ומסובב, אבל סיבה ותוצאה, אבל המטרה היא להסביר לך שזה אותו דבר. זאת אומרת, אם אתה אומר, אבל זה אותו דבר, או, הבנת. זאת הייתה המטרה, שתבין שזה אותו דבר. עכשיו, אז באמת מסוים, כל מטרת העצות היא, לדוגמה, נגיד עד כדי כך, עד כדי כך, שאם אחד בא לרופא ואומר לו, דוקטור, אני שמן ורע לי, והרופא אומר לו, אז תעשה דיאטה, משהו, מה שהרופא בעצם מנסה להגיד לו, תקשיב, מה אתה רוצה? הרי גם אם תעשה דיאטה יהיה לך חיסרון. אז מה אכפת לך שאתה בחיסרון של השמן? אומר לו, אז תעשה דיאטה, ואז אתה תנסה לעשות דיאטה, ותראה שרע לך, אז אני טוב, אם בכל מקרה לי, זה כבר לא משנה, ואם זה לא משנה, יכול להיות שלם עם עצמי. סוג של, כי זה בסוף דוחף אותך לאין הבדל שלהם. דוחף אותך למקום שאין הבדל מדבר להיפוכו בשורש שלו. וכל העצות בעולם, הן בסופו של דבר מנסות לדחוף אותך לאותו נקודה שתראה בכלל שאין הבדל. עכשיו, זה תשובה אחת. מה הבנת את התשובה? שהמטרה של זין, זה... קודם כל, הרעיון הראשון זה היה שכל העצות הן בעצם מסוג של מחליפים בעיה לבעיה אחרת. עכשיו, ומה בכל זאת, למה בכל זאת העצה כן מועילה? מה מטרתה? מטרה אחת שאני הבנתי ממך, ש... בצורה אשלייתית היא תמיד מועילה. בצורה אשלייתית היא תמיד מועילה. כן. כי אם אתה לא רואה שזה אותו דבר, אז אתה אומר, וואלה, הנה, עבד לי. אבל אתה לא הבנת שלא פתרת את הבעיה בכלל, אתה רק עם אותו בעיה בצורה אחרת. אוקיי. אז מה מהות העצה באמת? מהות העצה זה שתסתכל, שתתבונן ותראה שזה אחד. או תתבונן, בוא נגיד. כן, שתבין משהו. תבין. המטרה היא לגרום לך להבין. המטרה היא לא שתעשה משהו. זה לא אתה צריך לעשות משהו משהו. המטרה היא תבין. אם לדוגמה היית מבין שדבר תלוי בדבר ודבר תלוי בדבר והדבר האחרון תלוי בדבר הראשון, אם היית מבין את זה, זה הגורם לך נגיד לקבל את הדברים איך שהם. או להבין שאין הבדל בין סיבה לתוצאה, או להבין שדבר מפוחות אותו דבר. עצם ההבנה שזה דבר תלוי בדבר, זה עצמו הפתרון, כי זה עצמו יביא לך הבנה חדשה שתבין שכל דבר הוא מחויב בפני עצמו, ואף על פי כן כל דבר, בדוגמה שדיבר פה הקודמת, מהיבט מסוים לכל תוצאה יש סיבה ומסובב, בהיבט אחר, גם המסובב הראשון הוא תלוי בכל הדברים. איך זה מתחבר למה שדיברנו קודם? בהיבט מסוים, אתה אומר הצורות, הביטוי של המהות, אבל בהיבט אחר המהות, אבל אתה אומר, ומה מחיה את המהות? הצורות. כי סך כל הצורות מחיות את המהות שמחיה את הצורות. יש לך, תראה, זה התחבר. כשדיברנו על הבחירה, אמרת, אין בחירה כי יש מסובב. ואז אמרנו, אבל אם הוא מסובב, אז איך הוא קיים? אז הוא מסובב את עצמו, נגיד. בין כך ובין כך, הגענו אחר כך לקטע של, אתה יכול להגיד, המהות ממלאת את הצורות ואין צורות, ואתה יכול להגיד, לא, אין מהות, והצורות ממלאות את המהות. הצורות ממלאות את המהות, והמהות לא באמת קיימת. עכשיו, ומה האמת? האמת היא שזה אחד מחיה את השני. שבאמת מסוים אתה יכול להגיד, אין צורות, המהות ממלאת את הצורות, ואתה יכול להגיד, ומה ממלא את המהות? סך כל הצורות. כי המהות, כי מה ההגדרה של מהות? סך כל הצורות. מה ההגדרה של צורה? חלק של המהות. עכשיו, ואם אתה מתבונן בזה, אתה בסוף מגיע להבנה שאין הבדל בין מהות לצורה. אז במילה, יצאת מהלופ. שים לב, להגיד שהמהות זה סך כל הצורות, זה לא להגיד שמהות וצורה זה אין הבדל, זה לא אותו דבר. אני אומר, אבל ההתבוננות הזאת, אם אתה מעמיק אליה, אתה מגיע למסקנה שאין הבדל בין חלק של המהות לבין... אין הבדל בין צורה אחת לסך כל הצורות. מהות שווה סך כל הצורות, צורה שווה חלק של מהות, חלק של כל הצורות. אם אתה תעמיק, אתה תגלה שצורה שווה סך כל הצורות, שווה מהות, צורה שווה מהות. אם אתה תעמיק, אתה תגיע לזה.
עכשיו, זאת אומרת שבסופו של דבר הפתרון הוא הבנה בכלל. וזה בדיוק אותו דבר, כי עצם זה שהבנת שדבר תולים בדבר. תראה, זה, אתה רוצה להשיג את זה, תשיג את זה. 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 אתה רוצה את זה, אז תשיג את זה בכלל. שהוא התוצאה. רגע. אז מי מחיה את מי? מי הסיבה של מי? אתה בעצם מתחיל להתבונן מה הסיבה של הסיבות. בדרך כלל אתה בסוף מגיע למקום של אין הבדל. עכשיו, דבר נוסף, זה מהות העניין. עכשיו, דבר נוסף, תשובה נוספת, אם מישהו אומר לך, אני רוצה לא לפחד, אתה תגיד לו, אז אל תפחד. לכאורה, לא אמרת לו כלום. אבל מצד שני, כשמישהו אומר לך, אני רוצה לא לפחד, ואתה אומר לו, אז אל תפחד, אתה בעצם אומר לו, אתה יכול לבחור לא לפחד. עוד פעם, כשמישהו אומר לך, אני רוצה לא לפחד, ואתה אומר לו, אז תהיה אמיץ, אם מישהו אומר לך, אני רוצה לא לפחד, ואתה תגיד לו, אז אל תפחד, מה אמרת לי בזה? עכשיו, מה באמת אמרת לו בזה? אתה יודע, אתה רוצה לא... כשמישהו אומר, אני רוצה לא לפחד, הוא בעצם אומר לך, אתה יודע, אני מפחד, וזה נגד רצוני, ואין לי בחירה, ואני מתנגד לזה. ואז שאתה אומר לו, אל תפחד, אתה בעצם אומר לו, לא נכון. זה שאתה מפחד, זה לא נגד רצונך, אתה רוצה לפחד, אתה רוצה לא לפחד? אז אל תפחד, אתה בכלל בוחר לפחד. כאילו, התשובה היא להגיד לך, אתה בוחר לפחד. מישהו בא אומר, תקשיב, אני מפחד. אז למה אתה מפחד? אני לא רוצה לפחד. לא, לא, אתה רוצה לפחד. אם מישהו אומר, רע לי כי אני מפחד. ואתה אומר לו, למה רע לך כי אתה מפחד? כי אני לא רוצה לפחד. אז מה הבעיה? אז אל תפחד, אבל אני לא יכול לא לפחד. אני מפחד נגד רצוני, ואני לא רוצה לפחד. בעיה, נכון? עכשיו, איזה תשובה אפשרית לומר לו? תקשיב, לא נכון. למה אתה אומר שזה שאתה מפחד זה נגד רצונך ואתה לא רוצה לפחד ואתה עדיין מפחד? לא נכון, אל תפחד, וזהו, זה כרצונך בכלל הפחד שלך. אבל אם תגיד את זה לבן אדם, הוא יגיד, לא נכון, זה לא כרצוני, זה לא כרצוני, מפחד נגד רצוני. אז מה אמרו לבן אדם? אמרו לו, תקשיב, מה אתה רוצה? לא לפחד? אין בעיה, תהיה יותר אמיץ. אומר, אמיץ זה בבחירה שלי. מה שהוא מנסה להיות אמיץ, אז הוא מפסיק לפחד, אומר, אז גם לפחד פחדתי כרצוני בכלל. זאת אומרת שבתשובה של אל תפחד, נגיד, עכשיו, אם מישהו אומר, אני רוצה לפחד, אני רוצה לא לפחד. אומרים לו, אז אל תפחד, בעצם זה כן תשובה. כי זה בעצם להגיד לו, למה אתה אומר, כי כשמישהו אומר, אני לא רוצה לא לפחד, הוא בעצם מנסה לומר, הפחד הוא נגד רצוני. ואז אומרים לו, אל תפחד, זה בעצם להגיד לו, הפחד הוא כרצונך. ולכן, אם מישהו נגיד אומר, אני רוצה להיצמד לאמת, שתהיה שמח. כי אם יגידו לו, אם הוא יגיד, אני רוצה להיצמד לאמת, אז תיצמד לאמת. אני רוצה לפגוש את אלוהים, אז תפגוש אותו. איך אני אפגוש אותו? אז כשמישהו אומר, אני רוצה לפגוש את אלוהים, מה הוא בעצם אומר? תראה, אני רוצה לפגוש את אלוהים. ואם אני אפגוש את אלוהים או לא, זה לא בשליטתי. אז מה רבי נחמן אומר לו? אתה רוצה לפגוש את אלוהים? אין בעיה. בשביל לפגוש את אלוהים, תיזהר משקר. עכשיו, כדי להיזהר משקר, רק אם תפגוש את אלוהים, תוכל לא לשקר. כי עד שלא פגשת את אלוהים, אתה עדיין משקר. אלא מה, שהבן אדם לא מבין את זה, ואז הוא אומר, טוב, טוב, אבא, עכשיו אני אתאמץ לא לשקר. כי הוא חושב שהשקר זה מצד הבחירה שלו. רק כשהוא מתאמץ לא לשקר, אז הוא פוגש את אלוהים. כי מצד האמת כבר מלכתחילה. זה כאילו העצה היא בעצם לגרום לך לרצות יותר להשיג את מה שאתה אומר שאתה רוצה ושאתה לא משיג. זאת אומרת, מטרת העצה היא לא באמת כדי לתת לך עצה איך להשיג את זה, אלא כדי לגרום לך לרצות יותר להשיג את מה שאתה אומר שאתה רוצה להשיג. אתה הבנת? ועכשיו, איך מעוררים בך את הרצון שמישהו, לדוגמה, נגיד שמישהו אומר, תקשיב, אני רוצה להשיג כסף. ואין לי. עכשיו, אז מצד האמת, הדבר היחיד שיכול לעזור לך להשיג כסף, זה אם תרצה יותר להשיג כסף. ואין שום מצא אחרת בעולם מלבד זה שתרצה יותר להשיג כסף. כאילו, אם תצליח לרצות יותר, אתה תשיג את הכסף. אם לא תרצה אותו, לא תשיג אותו. איך לגרום בבינם לרצות יותר? על ידי שאומרים, אוקיי, להשיג כסף ולהתעשר זה אותו דבר. אז בוא נלביש לו את זה, נגיד לו, אתה רוצה להשיג כסף? אין בעיה, תתחיל לפנטז על זה שאתה רוצה להיות עשיר. אם תרצה להיות עשיר, זה יגרום לך להשיג כסף.
אז זה אותו דבר. זה כאילו בעצם להגיד לו, תבדוק יותר טוב איך אתה חושב שאתה יכול להשיג כסף ותעשה את זה. זה אותו דבר. אבל בעצם התשובה, המהות התשובה היא בעצם להגיד לו, אתה יכול לעשות את זה. מה הבנת? מה הבנת? מה אתה חושב שהבנת? יש, נגיד, מה שיוצא, כאילו שהוא בדמות הבעיה נותן את הפתרון, אז יכול להיות מטרה נוספת, כי בעצם יש פה, בשאלה יש פה זה הנחה מסוימת, שכאילו שהוא שואל שאני, נגיד, אני לא רואה, נגיד, זאת אומרת, כאילו אני חושב שאין לי בחירה, ואני, אכן יש לי בעיה, שאני משקר, שאני לא רואה. ואז אתה רוצה להגיד לו שזה תלוי בו, זה תלוי ברצונו. אז כשאתה אומר לו, אז אם היית אומר לו באופן ישיר, באמת אפשר להגיד לו שאל תשקר בזה. זה בא מישהו אומר, תקשיב, רע לי, אני מבולבל, זה. אבל אתה אלוהים, מה אתה רוצה בכלל? אתה אלוהים. אתה יוצר את כל הסיפור ואתה מתלונן. מה אתה רוצה? אתה כרגע בוחר שהמציאות תהיה כזאת, מה אתה רוצה? אלא מה אתה... אבל אם תגיד לו את זה, תגיד לו, אתה בוחר את זה, מה הוא יגיד לך? אני חייב, לא נכון, מה אתה מבלבל עם המוח? אז מה עושים? אז אומרים לו את זה בצורה אחרת. אז את הצורה האחרת כבר יש לו התייחסות אחרת. כי שם הוא חושב שיש לו בחירה. חושב שיש לו בחירה, ודרך שם ימין הגיע למסקנה אמיתית ביחס לבעיה שלו. אנחנו הבנו? אתה הבנת? מה הבנת מכל השיחה הזאת בעצם לעצמך? מה אתה מבין מהשיחה הזאת לעצמך? הבנתי כל מיני דברים. מה אתה מבין לדוגמה? דוגמה אני מבין... כל מיני דברים. נגיד, להסתכל על הפתרונות, על יצאות על הפתרונות. המהות של השיחה הזאת, המהות של השיחה הזאת היא להסביר לך מה המהות של העצות. המהות של העצות. מה המהות של העצות? והמטרה היא שכשאתה כאילו מחפש עצה לעשות משהו, שתבין שהפתרון טמון בהבנת הדבר. נגיד לדוגמה, אתה אומר, אני מחפש פתרון, איך אני יכול עכשיו לגרום למישהו לאהוב אותי, נגיד. אוקיי, הפתרון האמיתי, או פתרונות יחסיים, אפשר להביא לך הרבה. כן. זה עדיין, אפשר להביא לך פתרונות יחסיים. אבל הפתרון העמוק ביותר יבוא מההבנה של מה שרצית. אם תבין מה זה אני רוצה לגרום לו לאהוב אותי, אם תבין את זה, זה עצמו פתר את הבעיה של זה שאתה רוצה שהוא יאהב אותך. אתה אומר, לא נכון, אבל אני מבין מה אני רוצה, וזה לא פתר לי את הבעיה. לא הבנת מה אתה רוצה בדיוק, לא הבנת מה זה אהבה. מה זה לגרום, מה גורם, מה... לא הבנת בדיוק את הדבר. אתה מבין בערך. כי בן אדם יגיד, מה זאת אומרת? אבל אני מבין מה אני רוצה, וזה לא זה שאני מבין מה אני רוצה, זה לא פתר לי את מה שאני רוצה. אתה לא הבנת עד הסוף בדיוק, נגיד, אני רוצה שמישהו אהב אותי. אתה הבנת מה זה אהבה? אתה הבנת מה עומד מאחורי אהבה? אתה הבנת מה גורם לאנשים לאהוב? אתה הבנת את זה? כי אם היית מבין את זה לשורש, זה גם היה משחרר לך את אני רוצה שיאהבו אותי. עכשיו, מה האמת? שבפנימי זה היה משחרר. בחיצוני, עדיין אתה יכול להגיד, אני רוצה שאהבו אותי, ועדיין לקבל עצה כזו או אחרת. אתה מבין מה אני אומר עכשיו? אם אתה ברמת הצורות, אתה אומר, אני רוצה שאהבו אותי. תשובה, אתה רוצה שאהבו אותך, תחייך יותר. שאלה, התשובה, הנה, שינינו צורה. אתה רוצה את הצורה הזאת, את הצורה הזאת תביא לצורה הזאת. אבל באמת מסוים, אתה אומר, כדי שאני אוכל לחייך אליו, אני רוצה להרגיש שהוא אוהב אותי. למה שאיך חייבים הוא לא אוהב אותי? נגיד, לדוגמה. אבל מה שאני אומר, שאם אתה מחפש פתרונות עמוקים, אבל הפתרון המוחלט יגיע מהבנת הרצון עצמו. עצם הבנת הרצון, אם שאתה מבין מה אתה רוצה, זה עצמו פתר את הרצון. אבל אתה יודע. לא, אני לא יודע. אתה עושה לה מניפולציה, מה זה אתה יודע? כדי שלא יהיה נעים להגיד לך שזה לא נכון. כי גם בעצה הזאת, כאילו מה שאני מבין.
גם העצה הזאת, למה? כי אני אומר לך, למה? כי זה להגיד לך, אם אתה רוצה, אז תבין משהו. איך אני אבין משהו? אני צריך רצון להבין משהו. יפה, הנה, קיבלת שכל, אתה רואה? אז הנה, הבנת. אז תגיד, עכשיו תשאל שאלות דרך חזקה. אז אם בעצם לא עשיתי שום דבר, אז איך הגעתי לאיפשהו? זה כמו לשאול איך נוצר יש מאה. כי אתה אומר, כן, אבל גם להגיד למישהו, אז תבין יותר. זה גם כן, אבל איך אני יכול להבין יותר? מה יגרום לי להבין יותר? על ידי שתתעמק יותר. אז איך אני אתעמק יותר? צריך להבין יותר, תשאל יותר שאלות, אבל לשאול שאלות יותר שאלות ולהבין יותר ולהתעמק יותר זה אותו דבר. נכון, גם זה אותו דבר. נכון, אמת. אבל מהיבט מסוים, יש מקום בזמן, ובתוך המקום בזמן יש צורות, ובצורות, ומצד הצורות יש חיסרון. ומהצד של הצורות יש חיסרון, ולכן גם מהצד של הצורות יש פתרון. האם הפתרון הוא אמיתי? לא. אבל גם השאלה היא לא אמיתית. כשמישהו אומר, אני רוצה את זה ולא את זה, אז אומרים לו תשובה. הוא אומר, אבל התשובה לא ענתה באופן מוחלט לשאלה. אבל גם השאלה לא מוחלטת, כי מי מרשה שבדל ביניהם בכלל? אז אם אתה מחפה תשובה יחסית, הנה, יש לך תשובה יחסית. אבל אם אתה אומר לו, אני רוצה תשובה מוחלטת, אומרים לך, והשאלה שלך מוחלטת? באמת יש שאלה אם זה ככה או ככה? באמת יש הבדל ביניהם? אתה באמת יודע שיש הבדל בין זה לזה? למה אתה שואל? הבנת? התשובה היא לפי השאלה. וכשבן אדם אומר,